אוקיי, שאלה 2 בגרות תשפ"ד. לאחר הבחירות החל מזכיר הכנסת לשבץ את חברי הכנסת בוועדות כנסת השונות. בכנסת כל חבר הכנסת יש לו ועדות שהוא נמצא בהן. לצורך כך הוגדרו המחלקות האלה: ממבר, שזה חבר הכנסת, וקומיטי, ועדה. למחלקה ממבר שתי תכונות: נם, זה השם שלו, ויזקול, ערך בוליאן true אם הוא קואליציה, false זה אם הוא באופוזיציה. למחלקה קומיטי 3 תכונות: נם, שם הוועדה. ממבר זה מערך מטיפוס ממבר שמכיל את חברי הכנסת המשובצים בוועדה. יש לה מערך של כל חברי הכנסת שמשובצים אליה. וקאונט. מה זה קאונט? כמות חברי הוועדה הנוכחים בוועדה. חברי הוועדה נשמרים ברצף מתחילת המערך. אז בעצם שחושבים על זה, מה זה קאונט? אם ממבר זה מערך שמכיל את חברי הכנסת המשובצים, קאונט זה הכמות, כלומר ממבר הוא מכיל כמה הם יכולים להיות, וקאונט הוא כמה יש בפועל חברי כנסת. ערכים שהם לא נל, ערכים שהם כאילו, שיש להם שם שהם ספירים. הניחו שקיימות פעולות get ו-set, כל אחת מן התכונות של המחלקות. א', כתבו את כותרות המחלקות ממבר וקומיטי ואת תכונותיהן. אז נתחיל. בואו נראה את ממבר. אז אני אעבור לקודבורד. בחרנו את Java, אני אעשה פה create. נפתח אותו. אוקיי, נכנס לכאן, יש לי main, חמוד, נחמד. נעשה פה את פייל. member.java להתראות member.java add file. בואו ניכנס כאן ונראה מה אנחנו שמים כאן. קלאס member היא מאוד גדולה, בדיוק כמו השם של המחלקה. אוקיי, מה התכונות שצריך להיות? אז לממבר יש שתי תכונות. יש לו את השם, חבר הכנסת. אז השם באמת הוא יהיה איזשהו סטרינג. תסלחו לי שלא כתבתי private כי אני עצלן. סתם לא צריך לכתוב private. אתם בבגרות תכתבו private. מה עוד? יש לו איזקול, זה ערך בוליאן. בוליאן is call. אוקיי, שני ערכים. והאם אנחנו כבר כאן, מה לא נעשה פעולה בונה? נעשה פעולה בונה שיוצרים ממבר. אז פעולה בונה נקראת, היא פעולה מיוחדת. היא באותו שם של החבר כנסת שלנו. היא תקבל את השם שלו מהיוזר, משתמש, הפעולה שתשתמש ותקרא לו. והיא תקבל גם את אם הוא שייך לקואליציה או לא שייך לקואליציה בתור משתנה true false. ואז נעשה this נקודה name שווה ל-name. סליחה. ו-this נקודה מה יש לנו עוד? is call. נעתיק את זה. זה כיף לעשות העתיק הדבק שווה ל-is call. אוקיי. אז יש לנו גם פעולה בונה. מה עוד שאלו? אני חוזר לשאלה. מדי פעם אני לוחץ על פרויקט ואני עושה save. בואו נראה מה עוד שאלו. כתבו את כותרות המחלקות. אז member, כתבנו את כותרת המחלקה וקומיטי. נעתיק את המילה קומיטי. מילה ארוכה. אני כותב כאן project, add file. קומיטי.java. add file. וניכנס אליו. נעשה קלאס. קומיטי. ממש אני עכשיו מתחיל לראות מה יש לנו בתוך הקומיטי הזה.
בא לכאן, אני אומרים לי שיש לו את נם. נם, אולי זה לא שם של ממבר של חבר כנסת, זה נם של קומיטי. קומיטי זה ועדה, שם של ועדה, ועדת כספים, ועדת שוק ההון, ועדת לא יודע מה. אז יהיה לה נם, הוא יהיה סטרינג. נסתכל. יהיה לו members. members, מה זה? זה מערך. מערך מאיזה טיפוס? מערך של הטייפ החדש שיצאנו שנקרא member. אנחנו יכולים לעשות מערכים מכל מיני טייפים. זה גם מערך של member. ויש לנו count, כמות חברי הכנסת הנוכחיים בוועדה. מה הוא יהיה? זה סתם, הוא יהיה int. כמויות אנחנו תמיד נגדיר בתור מספרים שלמים. בואו נעשה את זה כבר אם אנחנו כאן גם פעולה בונה. אז אנחנו נקבל שניצור את הוועדה הזאת, את שם הוועדה. שהמערכת תיצור את הוועדה בכנסת, יש לה שם ועדה. נקבל את מערך של חברי הכנסת. כן, מקבלים את זה או שזה יוצר אותו לבד? בואו נראה אם יש לנו דיבור. לדעתי היא צריכה ליצור אותו לבד. אנחנו נקבל את הקאונט. נעשה ככה. this נקודה. נקבל גם את המערך. אכפת לי לקבל את המערך. הנה. אז this נקודה name שווה name. this נקודה count שווה count. ו-this נקודה, בוא נתחיל גם את ה-members הזה, את המערך שלנו. הוא שווה באמת למערך שאנחנו מקבלים מה-user. יודעים מה לא עשיתי הרבה זמן? לא קימפלתי. מה זה אומר? זה אומר שאם אתה לא מקמפל ואתה כותב המון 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 קוד, איפשהו יש לך טעות. אז אנחנו נקמפל, נקווה, בוא נראה את הטעות. אוקיי, קרף אונס, כתבתי המון קוד בשני מחלקות שונות, ולא כתבתי טעות אחת. אוקיי, זה קורה. זה קורה לפעמים. שלא כותבים באגים. מסמיק מעצמי. טוב, אז אני חושב שקיימות פעולות get ו-set לכל אחד מהתכונות, אנחנו נכתוב מה שאנחנו נצטרך. כתבו את כותרות המחלקות member ו-committee, עשינו. את התכונות, גם. עשינו את הכותרות, עשינו תכונות, קטענו, ואפילו עשינו פעולה בונה על הדרך. יש לנו בונוס. סעיף א' קל. את סעיף א' אתם יכולים לקחת עליו נקודות. תנסו לא להיבהל משאלות, ולראות כמה נקודות אתם יכולות לגנוב במבחן הזה, וזה ממש לגנוב נקודות. ב' כתבו פעולה פנימית במחלקה committee, ששמה total בשפת Java. קבל את פרמטר בוליאני belong. אם belong הוא true, הפעולה תחזיר את כמות חברי הכנסת בוועדה השייכים לקואליציה. אחרת, אם belong הוא false, הפעולה תחזיר את כמות חברי הכנסת בוועדה שאינם שייכים לקואליציה. אוקיי. אז מה צריך לעשות? אנחנו כותבים פעולה פנימית במחלקה committee ששמה total. כלומר, נותנים לי את השם של הפעולה. השם הוא total. אז אני הולך למחלקה committee. כותב פה total. היא תהיה כמובן public, בלי static. בתוך מחלקות שהיא לא מחלקה ראשית, רק במחלקה הראשית כותבים static. מחלקות רגילות להשתדל לא לכתוב static בכלל. public, אחרת זה לא יתקמפל לכם. קוראים לה total. אוקיי. מה היא מקבלת? מה היא מחזירה? אני לא יודע כלום. בואו נראה. מקבלת פרמטר בוליאני belong. מעתיק. מקבלת את פרמטר בוליאני. זאת אומרת שכתוב פה בוליאן. וכל זה belong. מה היא מחזירה? היא מחזירה כמות חברי כנסת בוועדה שייכים לקואליציה אם הוא true. אז היא מחזירה כמות. כמות תמיד זה מספר שלם, זה יהיה int. עצם זה שכתבתם עכשיו את השורה הזאת,
זה כבר איזשהו ניקוד. למה? כי יודעים שאתם יודעים לכתוב, יודעים שאתם יודעות לכתוב כותרות לפעולות. וזה נוריד טיפה למטה, שיהיה לי מקום לראות מה אני אעשה. אוקיי. עכשיו מה צריך לעשות? קרוא את השאלה שוב. למה? כי זה הבנת הנקרא, וצריכים לראות ששמים לב מה עושים. מה הפעולות שצריכים לעשות? אם belong to, פעולה תחזיר את כמות חברי הכנסת בוועדה שייכים לקואליציה. כלומר, אני עובר על חבר הכנסת, על כל הממברס בוועדה הזאת, ואני בודק, ממבר, יש לו is call. אם ה-is call שלו הוא בעצם true, או יש פה צלצול, אם ה-is call שלו הוא true, אז בעצם אני מוסיף ל-count. בגלל שהוא יחזיר כמות, כל פעם שאומרים לכם כמות, את המילה כמות תדעו, מדובר כאן באיזשהו משתנה count שצריך להגדיר. בואו נגדיר אותו. int count. נגיד שהוא שווה ל-0 בהתחלה. ובסוף אנחנו נעשה עליו פעולות, ובסוף נחזיר אותו. return count. עכשיו אם נפעיל את זה, הוא יחזיר 0. אבל אני צריך לבדוק. איך אני עובר על כל המערך של חברי הכנסת? מצוין. נקודת for int i שווה 0. i קטן במה? ב-this נקודה members. אוקיי. ב-this נקודה members תן לי את כל המערך. מה אני רוצה? אני רוצה את האורך שלו. נקודה GH2. אוקיי. ופלוס פלוס. עכשיו כל פעם שאני עובר ב-i, i הוא בעצם משתנה של עולם, מתחיל ב-0. אז הולכים ל-this נקודה members. אם אני אכתוב כאן this נקודה members במקום ה-i, הוא ייתן לי את חבר הכנסת הראשון שנמצא בוועדה הזאת. נכון, בוועדה יש לי מערך של חברי כנסת. הממבר במקום האפס, החבר במקום האפס של members, הוא חבר הכנסת הראשון. אם אני אגיד לו, תקשיב, אני רוצה get is call. מה זה get is call? זה פעולה שמחזירה את התכונה, אם הוא בקואליציה, או לא בקואליציה, הוא מתחזיר true false. רוצים לבדוק. if this נקודה member במקום ה, כלומר חבר הכנסת שלנו בקואליציה, כלומר איך יודעים בקואליציה? שווה belong. אם זה true בקואליציה, אם זה false הוא באופוזיציה. אנחנו סופרים רק מתי שזה שווה belong. נעשה count פלוס פלוס. זהו. זה אמור לעבוד, אבל שנייה רגע לפני שאני אסביר מה זה get is call, אני רוצה להסביר למה עשיתי שווה שווה belong ולא שווה שווה true. אם הייתי עושה שווה שווה true, אז הוא היה באמת סופר את כל חברי הכנסת ששייכים לקואליציה בתנאי שבילונג היה פה היה true. ואז זה מצוין, זה עובד. אבל אם בילונג הוא שווה false, שפו, ורוצים שנספור את חברי הכנסת של האופוזיציה שנמצאים בוועדה הזאת, אז הוא לא אספר, אני צריך לעשות פה עוד if, כדי לעשות count במקרה שזה שווה ל-false. אז עשיתי שווה belong. כלומר, אם הוא שווה בדיוק למה שבelong, למה שמחפשים, או true, false, זה תלוי, אבל אם זה שווה true, הוא יספור את כל ה-true שיש בכל הוועדה. בכל המערך. אם זה belong שווה false, אז הוא יספור את כל ה-falseים שיש בכל המערך. וזה בדיוק מה שמבקשים בשאלה. אם belong הוא true, היא תחזיר את כמות חברי הכנסת בוועדה שייכים לקואליציה. אם belong הוא false, הוא לא תחזיר את כמות חברי הכנסת בוועדה שאינם שייכים לקואליציה, של האופוזיציה. אז זה סופר את מי שבילונג. עכשיו מה זה get is call? יכלתי לעשות
members במקום I, נקודה, this is call. אבל אני אמרתי, אני עושה את זה בתוך פעולה. למה? כי אנחנו משתמשים כאן במתודות פנימיות. get is call. מה היא מחזירה לי? היא תהיה public, שיוכל לקרוא לה ממחלקות אחרות. היא תחזיר בוליאן. וזהו. מה היא עושה? היא עושה return ל-is call. ואז היא תעשה return this, נקודה. is call, היא תחזיר אם הוא בקואליציה או בפוזיציה. נקמפל, אני תמיד שוכח לקמפל אחרי הרבה שורות, ואז הוא אומר, מצוין, כועס עליי. למה? cannot find symbol. כתבתי this נקודה members, זה המערך, נקודה length. לא כתבתי כנראה length בצורה נכונה. בואו נראה. זה פדיחות עשיתי הפעם. נכון? ככה כותבים length. כן, לא כתבתי length נכון. פדיחות. לא. אז get is call, עכשיו זה עובד, ואפילו הקוד מתקמפל. למה מתקמפל? כי הנה הוא. get is call. יש לו פעולת get. אבל מבחן אתם לא צריכות לכתוב את ה-get is call הזה, אלא להניח שהוא כבר כתוב לכם ולהשתמש בו. אנחנו משתמשים ב-camel case. האות הראשונה היא קטנה, ושאר האותיות הן באמת גדולות. בסדר? כאילו כדי להפריד בין מילים האותיות גדולות. בלי רווחים. בואו נראה עכשיו מה עוד רוצים. זהו, עשינו את סעיף ב'. סעיף ב' הוא לא היה קשה. מערך, בואו נרבור את זה. מערך שבעצם עוברים על מערך ובודקים. אם ערך שווה למשהו שאנחנו מחפשים. אנחנו מוסיפים לאיזה קאונטר מסוים. בואו נראה את גיל. סעיפים אחרונים, בדרך כלל יהיו קצת סעיפים מורכבים יותר. אל תיבהלו אם אתם לא מצליחות אותם. פשוט תדעו שבסדר אפשר גם לשמור את זה לסוף או לאחר כך ונתקדם הלאה. כמה שיותר נקודות לגנוב, ממש לגנוב נקודות מסעיפים ולקחת, זה מצוין. בשיבוץ חברי הכנסת לוועדות, מזכיר הכנסת מקפיד על שני כללים שלהלן. בכל ועדה, כמות חברי הכנסת השייכים לקואליציה תהיה גדולה מכמות חברי הכנסת שאינם שייכים לקואליציה. כלומר, בכל ועדה, אלה ששייכים לקואליציה תהיה יותר גדול מאלה שלא. בכל ועדה, כמות חברי הכנסת תהיה קטנה מ-16. כלומר, קטן מ-16 זה 15, נכון? הכמות צריכה להיות יותר קטנה מ-16. 16 זה לא תקין. ממשו את הפעולה החיצונית שלפניכם. מה הפעולה הזאת מקבלת? אז public static amount. מה הכוונה פעולה חיצונית? פעולה חיצונית היא פעולה שהיא לא שייכת לתוך מחלקה. אז למה היא שייכת? אותה כותבים בתוך המיין. נעתיק את החתימה שלה. בבקשה לתוך הקודבורד למיין. וכאן בקלאס מיין אני כותב את הפעולה הזאת. הוא כותב לי מה אף. אני צריך לכתוב בעצמי public static, כי אנחנו במיין אנחנו כותבים static. public static int מחזיר amount. int amount amount שכחתי u. אוקיי, מה הפעולה הזאת מקבלת? הפעולה הזאת מקבלת מערך של ועדות וחבר כנסת. מערך מלא של כל ועדות הכנסת, וחבר כנסת מסוים הם שעדיין לא שובץ בשום ועדה. אוקיי. אז אנחנו מקבלים מערך של כל הוועדות, של כל, איך קראו לזה? קומיטי. מערך של קומיטי. ARR וממבר.
כלומר, היא מקבלת שני פרמטרים. מערך של כל הוועדות, כל ועדה מכילה מערך של כל חברי הכנסת, ומקבלת חבר כנסת שעדיין לא שובץ בשום ועדה. פעולה תחזיר את כמות הוועדות שאפשר לשבץ בהן את חבר הכנסת, בהתאם לכללים של מזכיר הכנסת. חובה להשתמש בפעולה שכתבתם בסעיף ב'. מזכיר בסעיף ב' מה כתבנו? בסעיף ב' יש לנו פעולה שנקראת total, שהיא מחזירה את כמות חברי הכנסת כמות חברי הכנסת, שאם זה true, אז שבקואליציה, ואם זה false, שבאופוזיציה. תכף, נגיע לצלצול הזה ונמשיך את זה. טוב, נמשיך. מאזנים בסעיף ג' מימוש של פעולה חיצונית. דיברנו על שקבלה מערך של כל הוועדות, וחבר הכנסת שעדיין לא שובץ. תחזיר את כמות הוועדות שאפשר לשבץ בהן את חבר הכנסת. אוקיי, אז צריכה להחזיר את כמות הוועדות. כמה ועדות צריכה לשבץ? אז מחזירה int, מחזירה כמות, היא מחזירה גם count. נכון? אמרנו שהיא מחזירה כמות, אז אוטומטית קופץ לי count הוא מסוג int. התחלה הוא שווה 0. באותו אני גם אמור להחזיר יותר חשוב count. וכאן אנחנו הולכים לראות איזה מניפולציות אנחנו עושים כדי לדעת שקאונט הזה זה. אוקיי. לפי השאלה, כמה חברי כנסת יש בוועדה? אז אנחנו יודעים שכל ועדה, כמות חברי הכנסת תהיה קטנה מ-16. מספר שקטן מ-16 זה 15. בכל ועדה כמות חברי הכנסת השייכים לקואליציה תהיה גדולה מכמות חברי הכנסת שאינם שייכים לקואליציה. כלומר, יכול להיות שמדובר אם יש לנו ועדה מלאה עם 15 אנשים, אז 8 אנשים יהיו שייכים לקואליציה ו7 יהיו באופוזיציה. לפחות, יכול להיות שזה יהיה אחר, 3 באופוזיציה, וכל השאר, ה-12 יהיו בתוך הקואליציה. אף פעם לא יהיה מצב הפוך שיש אופוזיציה יותר מהקואליציה. ואף פעם לא יכול להיות גם מצב שווה בשווה, כי זה 15. בגלל 15 תמיד זה יהיה משהו יותר. כלומר, אם יש לנו אבל בעצם אנחנו חושבים, אז זה לא כל הוועדות מלאות ב-15. יכול להיות ועדות שיש מקום ל-15 אנשים, אבל בפועל יש 8 אנשים. ה8 אנשים ששם, 4 צריכים להיות, כאילו צריך להיות 5 מהקואליציה ו3 מהאופוזיציה. אם יהיה עוד אחד מהאופוזיציה, לא נורא. הם יהיו 9, יהיו 5-4. ואם יהיה עוד אחד מהאופוזיציה, זה כבר יהיה בעייתי, כי זה יהיה שווה בשווה. אז קודם כל אנחנו רואים שעושים את זה עם תנאים. בואו נראה. אז נראה את תנאי הראשון. בכל ועדה כמות חברי הכנסת תהיה קטנה מ-16. הדבר הראשון אנחנו רוצים לעבור ולולה. ולראות שכמות חברי הכנסת קטנה מ-16. if כמות חברי הכנסת בוועדה. איך אנחנו יודעים כמה חברי כנסת יש בוועדה הזאת? הרי בכל קומיטי, בכל ועדה, יש מקום ל-15 חברי כנסת. יכול להיות שיש פחות מ-15 חברי כנסת. נעשה פעולה נוספת, פעולת עזר, שתספור כמה חברי כנסת יש בוועדה. כתבנו כזאתי, בואו נראה קומיטי. קומיטי מחזיר לנו כמה זה. בואו נשים בתוך קומיטי פעולת עזר, שניתן לי כמה חברי כנסת יש בוועדה. פאבליק. מגניב, יש לי
count. count זה חברי הכנסת הפעילים בוועדה, אני אפילו לא צריך את זה. פשוט עושים get count. public int get count then this נקודה count. מחזיר את התכונה הזאת שקיימת, שזה כמות חברי הכנסת שיש בוועדה הזאת בפועל. יכול להיות שמערה 15, אבל בפועל יש 4 אנשים בוועדה. אוקיי. אז יש לי פה פעולה שהיא מחזירה את count. אומר לי זה לא statement. return this נקודה count error בשורה 17 נקודה פסיק חסר לי איפשהו. public int get count לא עשיתי זה כמה case ו-return צריך לכתוב עם n וזהו, עכשיו הכל יהיה בסדר. אוקיי, למה הוא כועס? הוא כועס כי כתבתי כאן if ובלי כלום. אנחנו נראה. אז אנחנו נעשה if. אז גם נלך לקומיטי הראשון. אז לפני ה-if הזה. אנחנו צריכים לבדוק 1-1. אז בואו נבדוק רגע על הקומיטי הראשון ואז נשים את זה בתוך כולה, נבדוק את זה אצל כולה. אז על הקומיטי הראשון if. קומיטי. הוועדה הראשונה. במקום ה-0. נקודה get count קטן מ-16. זה התנאי הראשון. וגם הממבר שלנו, מה הוא צריך להיות? קואליציה. נכון? בואו נראה נגיד שהממבר שלנו בקואליציה. ממבר. נעשה ככה. אם זה קטן מ-16. נעשה את זה במקום שורה אחת גדולה, כמה ifים. if ממבר בקואליציה. ממבר נקודה is קואל. אין לי דבר כזה is קואל. יש לי get is קואל. כלומר, אם member נקודה get is קואל שווה true. כלומר, אם האיש הזה בקואליציה ויש פחות מ-16, אפשר להוסיף אותו. אפשר להוסיף אותו בכיף, אין בעיה. אז נעשה, יש לנו פה ועדה שעונה לציפייה. יש פלוס לקאונט. אבל, else, if, יכול להיות שהוא באופוזיציה. אז יש פה איזשהו משחק. כי אם אני אוסיף אותו והוא יהיה שווה ושווה לקואליציה, אני בבעיה, כי צריך שהקואליציה תהיה יותר מהאופוזיציה. אז צריך שבקואליציה יהיה יותר בשניים מאשר באופוזיציה כדי שאני אוסיף אותו. כדי שאם אני אוסיף אותו בקואליציה עדיין יהיה יותר באחד. אז אם, איך יודעים כמה אנשים בקואליציה יש? אתם זוכרים, עשינו פעולה בקומיטי שנקראת total. אם total, קומיטי במקום האפס. נקודה total. ולtotal אני שולח true. מקבל את פרמטר true. היא בודקת כמה אנשים מהקואליציה יש. אז אם זה גדול, ממה? מהאנשים שזה, זה יותר, צריך להיות יותר גדול. גדול או שווה. מהאנשים שבאופוזיציה.
אז אני יכול באמת להוסיף אותו. false. אם זה יותר גדול או שווה לאנשים שבאופוזיציה, אז אני אוסיף אותו ואז הקואליציה תהיה יותר, וזה תהיה ועדה תקנית. אז במקרים האלה נעשה פלוס פלוס גם לקאונט. טוב, מחזיר את קאונט. הבעיה היא שאני רוצה לעשות את זה לא רק לוועדה הראשונה, אני רוצה לעשות את זה לכל הוועדות, אז אני אעשה for. I קטן מכמה? מקומיטי. אני אומר, זה קומיטי, עשיתי באגים. זה הערה קוראים לזה. הערה. לא יודע למה קרא את זה קומיטי, זה הערה וסוג קומיטי. I קטן מ-ARR נקודה len פלוס I. את כל הטוב הזה, אני פשוט אוריד את זה למטה. ואת כל זה אני אעשה לו הזכה, שזה יראה לנו יפה. אוקיי. וכאן במקום 0 אני כותב לעשות את זה ועדה. אז כל I אני עובר אותם. והגיוני שגם כתבתי כאן כמה באגים, אז אני אקמפל את זה. אני רואה שכבר כתוב באגים. שמתי את הדבר הזה. לא צריך את זה כי עשיתי איפים בפנים. אוקיי. אומר לי, get is call, cannot find symbol. למה? כי בעולם לא עשיתי את זה. אז אני הולך לקומיטי. סליחה, לממבר. ואני אעשה כאן את הדבר הזה. בבגרות אתם לא צריכים לעשות את זה. למה? כי כתבו לכם להניח שזה קיים. public. get is call. ומה אנחנו עושים? עושים return. יתחזר לנו בוליאן. בוליאן. this נקודה is call. אוקיי. עכשיו שנלך למיין. נעשה קומפייל. ועדיין הוא לא אוהב אותי. למה הוא לא אוהב אותי? מה קרה? מה עשיתי לו? error cannot find symbol get count. אוקיי, גם את get count הוא לא מכיר. נלך אליו. נלך ל-get count. זה בקומיטי. בקומיטי יש לנו get count? כן, יש get count. נראה את זה שוב. אוקיי. method get is equal cannot be referred from a static context. אוי, בטעות static. get is equal, בואו נחפש. is equal, לא static. get is equal. תשובה פתורה, הכל פתור, אבל זה אנחנו לא מבינים למה. אני לא מבין למה. member נקודה get is equal שווה true, זה מצוין. אבל מה זה member? מה זה member? member זה m. הוא אומר, מה זה? לא השתמשת ב-m, השתמשת ב-member. מה זה member בכלל? צודק. כתב באגי. עכשיו, member זה הטייפ, סוג חבר כנסת. זה חבר הכנסת עצמו. עכשיו זה עובד טוב. אוקיי. זה מתקמפל, זה עובד.
וזה המענה על השאלה על סעיף ג'. ובאמת השתמשנו בפעולה שכתבנו בסעיף ב', בטוטל. הצלחה.